את התות הזה כבר לא יהיה שווה לטעום, כי הוא היה בו מקפיא, אבל שנה שעברה טעמנו את האחים שלו שהיו ליד ה... גדלו איתו בשדה, הם היו מאוד טעימים, קריספים, מתוקים, חבל על הזמן, כולם דרשו אותם ובאו לאכול אותם. כרגע יש לנו גם עוד תותים מאותו זן, זה גם גדולים ומאוד טעימים.